מה זה חרם על אותו אחד שהיה ספירת העומר? היה ספירת העומר, הוא היה, לא עבד כמה חודשים, בן אדם שם מרוויח טוב מחוץ לארץ, 8,000 דולר בחודש, 10,000 דולר בחודש. ולא עבד תקופה, ומסכן ממש הגיע עד פת לחם. אמרתי שחבר שלו יום אחד בא אליו ואמר לו, תשמע, יש לי מישהו בשבילך, תשמע, אתה בן אדם, באמת היה בן אדם מיוחד. אתה בן אדם מיוחד, והמלצתי לך אצל איזה גוי, יש לו בעל מפעל גדול, המלצתי לך שיקח אותך מנהל של המפעל. סקורת של 25-30 אלף דולר בחודש. מטורף. מחר יש לו רעיון איתו. הוא הולך להיפגש עם בעל הבית של החברה. ספירת העומר, הוא לא מגולה. הוא ילך ככה, איך ילך? איך יעלה ויבוא קרח? לא מתאים, כן ילך, לא ילך, מותר, אסור. בסוף אמר, מה? הקדוש ברוך הוא יבין אותי, זה לצורך, מה? אני צריך להתגלח, מה? תלמיד רבי עקיבא, אני מתאבל עליהם בדרך אחרת. אני הולך. הלך, התגלח, הגיע לשם. הוא יושב מול ההוא, מקבל אותו בסבר פנים יפות, אומר, שמע, שמעתי עליך, ואתה בן אדם נאמן, והבן אדם הוא שאמר לי עליך, אני סומך עליו ב-100%, אתה ממש מוצא לך בעיניו. אבל יש לי שאלה אחת אליך. אומר לו, מה? אומר, אני רואה שיש לך כיפה. אומר לו, כן, יש לי כיפה. אומר, אתה יודע, שומר מצוות? אומר לו, כן. אז הוא אומר לי, אז אני לא מבין דבר אחד, הוא אומר לו. איך זה יכול להיות, אם אתה יהודי ששומר תורה ומצוות, שאתה מתגלח בספירת העומר? גוי שואל קושיות בהלכה. לא יומן כי יסופר. זה גוי מהשגחת הבדץ. מה? אז הוא אומר לו, כן, תראה, אתה צודק, אבל אני פגישה איתך ולא נעים, איך אני אבוא? הוא אומר לו, אני לא מבין, מה זה לא נעים? אם זו ההלכה, היית צריך להישמע עליה, אם אתה באמת מגדיר את עצמך כדתי. אם אתה לא דתי, אז תתגלח. אבל דתי ומתגלח? אתה לא בן אדם נאמן. אני לא רוצה אחד לא נאמן בעבודה שלי. תחפש לך מקום אחר. בטל, בגלל הזקן הוא עייף אותו. הוא חשב שהוא ירוויח שהוא יתגלח, בגלל זה הוא יפסיד את העבודה.